לפרויקט הזה אני משתמשת במסרגה 3.5 מילימטר ואני אסרוג בשני צבעים. אני מתחילה בטבעת הקסם. אני מעבירה את החוט הארוך בין שתי האצבעות, מלפפת פעמיים מסביב לאגודל, ואת החוט הקצר מחזיקה גם בין שתי האצבעות ויוצרת אגרוף. אני מכניסה את המסרגה מתחת ללולה הראשונה, מושכת את האחורית ומסובבת, סורגת עין שרשרת אחת, ולתוך טבעת הקסם אני סורגת 10 תפרים של חצי עמוד ומעל החוט הקצר. אז זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו-10. אני מושכת את החוט הקצר כדי לסגור את הלולאה. מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה לתוך הראש של החצי עמוד מתחילת הסיבוב, עוד עין שרשרת אחת, מושכת חוט וחותכת, ובשלב הזה אני כבר מחליפה צבע. העליתי צבע חדש על המסרגה עם לולה פשוטה. אני לוקחת את הסיבוב הראשון שסיימתי עכשיו לסרוג, ואני מחברת בעין שטוחה לאחד מהראשים, רק לא איפה שסיימתי את הסיבוב האחרון, שלא יהיה לי הצטברות של קשרים באותו מקום. אז אני מכניסה את המסרגה מתחת לאחד הראשים ומחברת את החוט החדש בעין שטוחה בצורה כזו. אני סורגת עוד עין שרשרת, ועכשיו לאורך כל הסיבוב, לאורך כל 10 הראשים, אני ארחיב. משמע, אני אסרוג שני תפרים לאותו הראש של חצי עמוד. אז אני נכנסת לאותו מקום, סורגת את החצי עמוד הראשון, ולאותו הראש חצי עמוד שני. ואני ממשיכה שני ראשים לאורך כל הסיבוב, בשביל לסיים את הסיבוב הזה, את הסיבוב השני, עם 20 תפרים סך הכל. אז תסרגו שני תפרים לכל ראש לאורך כל הסיבוב, וניפגש לסיבוב שלישי. שימו לב רק שאתם סורגים מעל הקצוות של החוטים, שגם החוט שחיברנו עכשיו וגם החוט שחתכנו מסיבוב קודם. אני פשוט סורגת מעל החוטים, מצמידה אותם לראשים, מעל הראשים שאני הולכת להיכנס אליהם, בצורה כזו סורגת מעליהם, אחרת פשוט יהיה לכם הרבה קצוות להסתיר כשתסיימו את הכובע, וזה סתם מעצבן. אז בצורה הזו סורגים מעל הקצוות ומסתירים אותם על הדרך. הגעתי לסוף הסיבוב, הסתרתי את החוטים על הדרך. עכשיו חשוב מאוד שתספרו לאורך הסיבובים, מאחר והעין שרשרת כאן יכולה להטעות, לא מדובר כאן בראש. אז הגעתי ל-20 תפרים בסיבוב שני, ואני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה לתוך הראש של התפר הראשון מתחילת הסיבוב. בצורה כזו סורגת עוד עין שרשרת אחת, מושכת חוט וחותכת. עכשיו את שתי החוטים האלה שבעצם סרגתי מעליהם לאורך כל הסריגה אני מותחת קצת, ואני יכולה כבר לחתוך אותם. ושוב אני מחליפה צבע, רק לזכור חס וחלילה לא לחתוך את החוט שיוצא ממרכז טבעת הקסם, מאחר ובסוף אנחנו מושכים, מהדקים את החור ותופרים, יוצרים קשר מסביב למרכז. אם לא תקשרו את טבעת הקסם כמו שצריך במרכז, הכובע יכול להיפרם לכם. אז שוב מחליפים צבע.
העליתי חוט בצבע תכלת בחזרה החוט שהתחלתי איתו על המסרגה. אני מחברת אותו בעין שטוחה לאחד מהראשים של סיבוב מספר 2, לא באותו מקום שסיימתי את הסיבוב מספר 2. בוחרת ראש מנגד ומחברת את החוט בעין שטוחה בצורה כזו. החיבורים, כל פעם לחבר חוט חדש פשוט נותן מראה יותר נקי לסריגה. אתם לא תראו את החיבורים של המעברים מחוט לחוט כשסורגים בלי לחתוך את החוט הישן ובלי לקשור את החוט החדש. יש מין מעבר שלפעמים הוא יכול להציק. לאורך הסיבוב הבא אני מרחיבה. מה זה אומר? קודם כל אני סורגת עין שרשרת אחרי שסרגתי עין שטוחה, ולאותו הראש אני סורגת שני תפרים של חצי עמוד. סליחה, לא תפסתי את הקצה של החוט. אני סורגת מעל החוט הקצר שעכשיו חיברתי. אז אני סורגת הרחבה אחת, ולאורך שני הראשים הבאים אני סורגת תפר אחד של חצי עמוד. אז זה אחד, ולראש הבא גם תפר בודד של חצי עמוד. בראש השלישי אני שוב מרחיבה שני תפרים לאותו הראש. אחד ושתיים. ממשיכה שני תפרים בודדים לשני הראשים הבאים. חצי עמוד אחד, שוב חצי עמוד אחד, ולראש הבא הרחבה. אחד ושתיים. תמשיכו כך עד סוף הסיבוב, עד שיהיה לכם סך הכל 27 תפרים בסוף הסיבוב השלישי. הגעתי לסוף הסיבוב השלישי, ספרתי שאכן יש לי 27 ראשים להיכנס אליהם כדי לא לטעות ולסרוג לתוך העין שרשרת. הסתרתי את החוטים מאחורה על הדרך, אני מותחת אותם קצת. אני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה, סורגת עוד עין שרשרת, מותחת וחותכת את החוט ואת החוטים שמבצבצים מאחורה גם כבר אפשר לחתוך. ועכשיו שוב אני אחבר חוט, ולאורך הסיבוב הרביעי אני לא מרחיבה, סורגים חצי עמוד לכל ראש לאורך כל הסיבוב. אני מחברת את החוט לצד הנגדי מאיפה שסיימתי בעין שטוחה. קצת קשה לי עם החוט הבהיר מאחר והוא דק יותר. עין שרשרת אחת, חצי עמוד לאותו מקום שבו חיברנו את החוט החדש, ולאורך כל הסיבוב אני סורגת חצי עמוד לכל ראש בלי הרחבה, ואני אסיים את הסיבוב עם 27 תפרים. אני בסוף הסיבוב מותחת מאחורה את החוטים שסרגתי מעליהם, מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה לתוך הראש הראשון של התפר מתחילת הסיבוב, עין שרשרת אחת, וחותכת, מחליפה חוט. לסיבוב החמישי חזרתי לצבע הראשון שלי. אני מחברת ממול את החוט החדש בעין שטוחה. וסיבוב מספר 5 זה סיבוב של הרחבות. זה אומר שאני קודם כל מתחילה עם עין שרשרת כרגיל. אני סורגת שני תפרים לאותו המקום, לאותו הראש שבו חיברתי. ושוב אותם דילוגים. שניים בודדים וזוג. שניים בודדים וזוג. ואת סוף הסיבוב החמישי אתם תסיימו עם 36 תפרים. אז עכשיו התחלתי עם זוג.
לא תפסתי את החוט שמתחת, אז 1 ו-2 לאותו הראש, הרחבה הראשונה, ואני ממשיכה. בודד ובודד. עכשיו זוג, הגעתי לראש השלישי בסריה, אז זה 1 ו-2. עכשיו שוב שני בודדים, בודד ובודד, ואני בראש השלישי ואני סורגת הרחבה, 1 ו-2. תמשיכו ככה עד סוף הסיבוב וניפגש לסיבוב שישי. אני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה, סורגת עוד עין שרשרת, חותכת את החוט, את החוטים שהובלתי מאחורה אני מושכת קצת וחותכת, ובסיבוב מספר 6 לא מרחיבים, סורגים חצי עמוד לאורך כל הסיבוב, לסך הכל 36 תפרים. מהצד השני אני מחברת חוט חדש בעין שטוחה, עוד עין שרשרת, חצי עמוד לאותו המקום וחצי עמוד לאורך כל הסיבוב. אני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה, עין שרשרת אחת, חותכת, מושכת את הקצוות מאחורה וחותכת, 1 והשני. ועכשיו סיבוב מספר 7, זה סיבוב של הרחבה, סורגים שני תפרים לאותו הראש ואז מדלגים מעל 2, ושוב בשלישי הרחבה של שני תפרים. אז אני מחברת חוט בצבע הראשון לאחד מהראשים בעין שטוחה, עין שרשרת באותו המקום, שני תפרים לאותו הראש של חצי עמוד, 1 ו-2. שני התפרים הבאים בודד, אז זה הבודד הראשון והתפר הבודד השני, ושוב אני בשלישי אני מרחיבה, אז זה 1 ו-2 לאותו הראש. תמשיכו כך עד סוף הסיבוב, זה סיבוב הרחבה, אתם צריכים לסיים עם 48 תפרים. אני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה, עין שרשרת, מושכת, חותכת את החוט, ובסיבוב מספר 8 סורגים חצי עמוד לאורך כל הסיבוב בלי הרחבה. אני מחברת חוט לצד השני מנגד התפר שסיימתי עכשיו בעין שטוחה, עין שרשרת אחת, חצי עמוד לאותו המקום וחצי עמוד לאורך כל הסיבוב. וגם את הסיבוב הזה מסיימים עם סך הכל 48 תפרים. אני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה לתוך הראש הראשון, עין שרשרת אחת, ושוב עוברים לסיבוב מספר שהוא הרחבה, סיבוב מספר 9. אני מחברת מהצד השני
פתיחות, בעין שטוחה, סורגת עין שרשרת אחת, שני תפרים לאותו הראש, אחד ושתיים. בשני הראשים הבאים אני סורגת תפר בודד, בודד ובודד, ולתוך הראש השלישי אני מרחיבה. תפר ראשון, תפר שני לאותו הראש. סך הכל, לאורך כל הסיבוב, אתם צריכים לסיים עם 64 תפרים. אז זה היה בודד ראשון, בודד שני, ו... שני תפרים לאותו הראש. למעשה, שלב ההרחבות אתם יכולים להרחיב יותר או להרחיב פחות, תלוי בראש, בגודל של הראש של הילד. אני מסיימת את הסיבוב כרגיל, בעין שטוחה, עין שרשרת. אני מחברת חוט לאחד הראשים שממול הקשר שעכשיו סיימתי, בעין שטוחה, עין שרשרת אחת, חצי עמוד לאותו המקום וחצי עמוד לאורך כל הסיבוב בצורה כזו. אני מסיימת את הסיבוב העשירי בעין שטוחה, עין שרשרת לחיזוק, בשלב הזה הקוטר שהגעתי אליו הוא 12 סנטימטר, אתם יכולים להמשיך להרחיב, סיבוב הרחבה, סיבוב ללא הרחבה. אגב, ביקשו ממני כמה נשים לדעת איך סורגים כיפה בסיסית, זו בדיוק הטכניקה, רק עם חוטים מאוד מאוד דקים ומסרגה 2, סיבוב הרחבה, בלי הרחבה, הרחבה, בלי הרחבה, בצורה כזו. אז מעכשיו לאורך 10 או 8 סיבובים, למעשה עכשיו לא מרחיבים יותר. יש לי סך הכל 64 תפרים. אם אני אמשיך לסרוג 64 תפרים עכשיו לאורך 10 סיבובים, הכובע יתחיל לקבל כימור ולהתיישב בדיוק על הראש. אז תסרגו כמה סיבובים שנראה לכם שאתם רוצים, אני סורגת 10 סיבובים וניפגש בסוף. אחרי שורה מספר 10 הפסקתי להרחיב וסרגתי עוד 16 שורות. יכול להיות שתצטרכו יותר, יכול להיות שפחות. חשבתי שאני אצטרך 10 שורות, אבל בגלל שהצבע לילך שלי מתאים למסרגה 3 והוא דק יותר, אז נאלצתי לסרוג יותר סיבובים ממה שחשבתי. ועכשיו אני אראה לכם שני סיבובים של הרחבה קלה ואת הסיומת של הכובע. אני מחברת את הצבע החדש. אני לא מחברת עם לולאה פשוטה, אני מחברת בטכניקה אחרת, פשוט מניחה לולאה כזו, ככה מחזיקה את החוטים, את החוט הקצר והחוט הארוך, מלבישה על המסרגה ומושכת, משחררת את החוט הקצר מהאחיזה, סורגת עדיין שרשרת, ופשוט כשאני אסתיר את החוט הקצר בסריגה, זה יתפוס לי אותו במקום בלי קשר, אז זו פשוט עוד דרך. אני סורגת עוד עין שרשרת, סורגת שני תפרים של חצי עמוד באותו המקום וחוזרת על אותו עיקרון ההרחבה. זה יהיה סיבוב שלם של הרחבה, כל שני תפרים אני אסרוג בשלישי תפר אחד נוסף, זאת אומרת אחד אחד וזוג, והסיבוב שאחריו יהיה רציף ללא הרחבה. אז סרגתי עכשיו שניים לאותו הראש, עכשיו אני סורגת חצי עמוד, עמוד בודד, חצי עמוד בודד שני, והרחבה שני תפרים לאותו הראש. בדיוק באותה טכניקה שסרגתי, ש...
הרחבתי את את ההתחלה של הכובע. אז זה 1 ו-2, ועכשיו אני סורגת זוג לאותו הראש. אז תמשיכו ככה עד סוף הסיבוב. הסיבוב שאחרי יהיה סיבוב רציף ללא הרחבה, ואני אראה לכם איך לסרוג את הסיומת. סיימתי את הסיבוב לפני האחרון בעין שטוחה. מה שאני עושה עכשיו, אני סורגת 3 עיני שרשרת עם אותו החוט. אני לא מחליפה חוט, אתם יכולים להחליף חוט אם אתם רוצים. סרגתי 3 עיני שרשרת, עכשיו אני סורגת עין שטוחה לאותו מקום, חצי עמוד לשלושת הראשים הבאים, 1, 2 ו-3, לתוך הראש הרביעי עין שטוחה ו-3 עיני שרשרת ועין שטוחה לאותו הראש. אני ממשיכה לראש הבא, חצי עמוד לראש הבא, חצי עמוד, וגם לראש האחריו, סך הכל 3 תפרים של חצי עמוד ברצף. לתוך הראש הרביעי עין שטוחה, 3 עיני שרשרת ועין שטוחה לאותו מקום. ממשיכה 3 פעמים חצי עמוד, 1, 2, 3, לראש הרביעי עין שטוחה, 3 עיני שרשרת, עין שטוחה לאותו מקום. ולמעשה ממשיכים כך עד סוף הסיבוב, וכך מסיימים את הכובע. זה הגימור שלו, הבובתי בסוף. אז תמשיכו, אני אראה לכם איך לתפור פנימה את הקצוות של של החוטים, אם נשארו כאלה, אם לא הסתרתם אותם על הדרך בתפירה. וזהו, אז נסיים סיבוב ונחזור. אני מגיעה לסוף הסיבוב, נשאר לי עוד חצי עמוד שני, ובסוף, אם לא יוצא לכם בדיוק מרווחים של 3 או לא זוגי, אי זוגי, זה ממש לא משנה. בסוף אני מסיימת בעין שטוחה בצורה כזו, ועוד עין שרשרת. אני חותכת את הקצה, משחררת את החוט. עכשיו אפשר כבר להפוך את הכובע לצד היפה יותר שלו. ומאוד חשוב לתפוס את ההתחלה בקשר. אני השחלתי את החוט שמחובר פה להתחלה למחט רקמה. אני מושכת אותו כמה שאפשר, בתקווה שהוא לא יקרע לי, לסגור ממש את הפתח. ואני ממשיכה בספירלה להיכנס בין התפרים. אני עם האצבע פה בצד שני בודקת שהמחט לא יוצאת לי מצד השני, כי אז אני אראה את התפר עצמו, וכמובן שזאת לא המטרה. אז אני נכנסת מסביב כמה פעמים, כמה שזה יותר עדוק יותר טוב. בצורה כזו. עכשיו, אם יש לכם עוד חוטים מבצבצים, זו בדיוק הדרך שבה אתם צריכים להסתיר אותם ממחט הרקמה. אם אין לכם מחט רקמה, נראה לי שסרבלתי אותו מספיק, אני יכולה לחתוך. אם אין לכם מחט רקמה ומבצבץ לכם חוט באמצע עבודה, אפשר לקחת או את אותה המסרגה שסרגתם איתה, או לקחת מסרגה אחת קטנה יותר. אני סרגתי עם 3.5, אז לקחתי עכשיו מסרגה 3, גם עם אותה מסרגה זה יעבוד.
ועכשיו אני אסתיר את החוט בצבע לילך בין התפרים של צבע לילך. אני פשוט מכניסה את המסרגה חוט אחד לפני, מלפפת את החוט ומושכת אותו דרך התפר בצורה כזו. ובעצם כך אני מעבירה אותו בין התפרים של אותה שורה, וזה אם אין לי מחט רקמה. תעשו את זה בסבלנות שזה יצא יפה. תיתנו מתיחה לפני שאתם חותכים את החוט בצורה כזו. כל מה שמבצבץ כמובן לחתוך. עוד חוט אחרון. כך נראה הכובע כשהוא גמור, קטן וחמוד, עם סיומת ממש בובתית ומתוקה. עכשיו, בגלל שהסריגה נעשתה בתפר של חצי עמוד, יש לו נטייה להיות קצת קשיח. אז בשביל לתת לתפרים להתרכך קצת, זה מה שאני עושה. אני פשוט עושה לכובע מין מסאז' וזה עוזר לרכך את התפרים. פתרון נוסף שאני יכולה להמליץ לכם עליו, הוא לסרוג את השורה של ההרחבה עם המסרגה שהמלצתי עליה, 3.5, ואת השורה שאחרי ההרחבה, הסיבוב, שבו לא מרחיבים, לסרוג עם מסרגה אחת גדולה יותר. אני סרגתי עם 3.5, אז אפשר את הסיבוב בלי הרחבה לסרוג עם מסרגה 4, וזה יוכל לשחרר מעט את הקושי של תפר חצי עמוד בסרגה כזאת. אז זו עוד דרך. הדרך הנוספת היא לסרוג את הכובע, את כולו, בתפר של חצי עמוד מתמשך. התפר הזה גבוה יותר, רך יותר, והוא יצריך מכם פחות סיבובי הרחבה ופחות סיבובים לגובה של הכובע. אז רגע, מענה.